שם האור דולק במיקרופון, אתה רואה שזה מיקרופון שם? שנייה שהוא פותח את זה, אתם בכפיים. לא, אחרי שידבר ואני אתן לך השני? כן, פשוט פתיחה כזאת, שעתיים חלון, תוכנית הסטודנטים של ירושלים. בהגשת חנן ליבסקין ודור סולטן. כל שני, 8:30 עד 10 בערב. לא כדאי להבריז. שעתיים חלון, אתם חזרתם אלינו אל השעה הפורימית, הכיפית והקיצית שלנו. כאן באמצע החורף, יש לנו את להקת 65 חברים. רגע, קצת רעש, קצת. טוב, חברים, קודם כל נהיה רשמיים, נציג, יש לי כאן את דור סולטן, תגיד שלום. ערב טוב, שלום. אני כמובן חנן ליבסקין, ועל הסאונד, אלעד גלילי, הפח. בורים, מותר ונהפוך, הוא בדרך כלל בסדר. היום הוא קצת, בסדר, לא קורה כלום. אתה יודע, אין גובר וזה. חברים, נעשה לכם קצת סדר, יש לנו כאן להקה מטורפת, 65. ענר, תגיד שלום, תציג את החבר'ה. אהלן, מה קורה חנן? טוב, אז אנחנו עם דורון כהן, עם שמריקו, שמרי פורמה. יש לנו את איציק סדס על התופים, ויש לנו את ניר צמח על הבאס. טוב, חברים, יש לנו כאן קרנבל באולפן, יש פה באמת הרבה אנשים. יש גם אורחים? יש אורחים, בוודאי, נציג אותם. שיר ראשון, ארץ חדשה, שלמה ארצי, בביצוע של 65. אתם מוכנים? מוכנים, יאללה. אני אומר לך ששנינו נוסעים בדרכי עפר. אבל כבר לעשות יש לנו ארץ למעלה, החוש גאה של יום שני, אבי מתפלל כי זכר. ומסע כזה בחורף מסתכל לצרות הרע משוחרר. זאת האימא שלך, ניסה אולי נגיע הפחד. אם לא נראה, נביא, נשים להם משפטים, לא נגיע לארץ חדשה. לא נגיע לא נדרוס אותם, אנחנו לא דורסים. אני אמרתי לך שבע ושבע, זה לא מהניסים. הוא שומע את הסמורה של הכיס, שם של העד המלכה. אחרי שקר שלך, צלם ושנסתור מה שהיה. רק בגדול איזה חי בתמונה, שכל חיי סתם עושים טובים. אני אמרתי לך שכן, לא כל האנשים לא פועלים. אבל צריך לדבר בזמן, אביך הוא ימות גם יום אחד. לא כאן הערב, אולי קיימת ארץ חדשה.
זאת האמא שלך, זהו לא יגיע אף מחר. אם לא נראה, לא נבין, לא נשים לב לפרטים, לא נגיע לארץ חדשה. אולי בעזרתו של איציק סדס נגיע. איזה בלגן. חברים שלנו הם ירושלמים, אני רוצה... זה קהל, תנו קצת... זה רדיו, אני רוצה שכולם יראו כאילו מה הולך פה, איזה בלגן, איזה כיף, זה לא אמיתי. כן, יש לנו אפילו, קיבלנו אס.אם.אס מדורין דהן, שאמרה שאתם מנגנים, חבל על הזמן. דורין, אנחנו אוהבים אותך. מאוד. אוהבים אותה. חברים, מה השיר הבא שלנו?